下课。哎，不是。מה, את יודעת, כי אני משלם את וידאו, את לא רוצה מסתכלת, אה? מה? מה, מאמי? את יודעת, כי אני משלם את וידאו, את לא רוצה מסתכלת. מה יש בו? מה יש בו, הנה? מסתכלת עליי. מה זה? הנה. שוקולד? לא, שוקולד. גם שוקולד. שוקולד. גם גורקידם. מה זה, עוגה? עוגה. בשם? עוגה, עוגה. עוגה, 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 עוגה. תביא לי אחד. אין עוד מה. אה. אין עוד מה. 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 אין עוד מה